יצא לנו מזג האוויר נדיר, קצת חורות בארץ. אני אומר שלמרות שהעבודה שלי, אני תמיד אשמח שלא שיקשיבו לתפילתי, וכן, יהיו שמים. אז אני ממש שמח שהיה קצת חורף, ובכל זאת אני גם שמח שיש לנו כאן איזה חלון של כמה שעות ומזג האוויר ממש נהדר. זהו, ברוכים הבאים ליפו. אומרים שאין כמו יפו בלילות. כולם שומעים? אין כמו יפו בלילות. באמת יש כאן ערב מקסים. ואנחנו נעשה היום סיור מעניין מאוד. כי הסיור האחרון שעשינו אותו בירושלים קשור לכאן ממש חבל דבור. ירושלים ויפו הם שתי ערים קשורות, מחוברות. ובעצם תמיד שמישהו מגיע לארץ, ממליץ לו שהתחנה הראשונה שלו תהיה יפו ולא ירושלים, כי יפו היא שער הכניסה לארץ. והיום בעצם אנחנו נגיע למקומות כל כך היסטוריים, ובשביל להבין את ירושלים אנחנו צריכים להבין את יפו. זה ערים ככה קשורות. במקרה עכשיו באמת גם הגעתי מירושלים, הגעתי עכשיו מסיור בעיר העתיקה. אז זהו, ברוכים הבאים, שמי יוסף, יוסף שפייזר, מורה דרך. אני לומד לתואר שלישי בלימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה בבר אילן, ומתמחה בתקופת בית שני. בבר אילן. בבר אילן. בבר. בית נסיעה לא קורה. לא, יכול להיות, יכול להיות. יותר היסטוריה, לא תגדול. טוב, חידשת לי. תודה. ומה שנעשה היום, נעשה סיור ביפו העתיקה, בנמל, קצת שוק הפשפשים, ערש הציונות, ונסיים לקראת השעה 8 במתחם התחנה, שהיא גם במרחק הליכה לכאן. אפשר לחזור חזרה בכיף, בצורה נעימה. הכל כאן שטוח ונעים וכיף. וזהו, עושים ככה תחנות מגוונות, נקיף את כל ההיסטוריה, דברים אקטואליים, דברים מעניינים. זהו, שימו לב להתיק את הדום שלי, ואנחנו נלך לכיוון ההוא, ונפנה ימינה ברמזור. כיוון הנמל. ממש בפתח העיר יפו. ההבדל בין יפו בירושלים זה באמת מעניין. גם זה אומר משהו על האופי של האנשים גם היום. כשיצאו מחומות העיר ירושלים, בנו נגיד את שכונות של עננים ב-1930, כמה שנים אחר כך גם התחילו לצאת מהחומות ביפו, וכאן בעצם הייתה החומה של יפו. אנחנו ממש עומדים עליה, אפשר לראות כאן את הריצוף השונה. כאן היה השער הראשי של העיר. כאן יצאו, ובאזור חוות השעון, אפשרנו כאן היה גם השוק, השוק הראשי של העיר. אבל כאן, להבדיל מירושלים, פשוט הרסו את החומות. ירושלים איכשהו, תמיד חשבו שיש בעיות ביטחון, שיש, זכרו שמשכנות של עננים, נבנתה עם חומה, שכונות החצר. כאן ביפו יצאו מהחומות והרסו אותם. מאז הרסו את החומות, בנו את החפיר, וכל רחוב יפת היה למעשה החפיר של העיר. מילאו אותו באבנים, בסלעים, וזהו, נגמר. אין חומות בעיר יפו. לפני שנמשיך, נעמוד כאן, אנחנו רואים כאן את הסביל הגדול הזה, יש כאן מים, ומחור, כאן אפשר לראות את המסגד. הסביל הזה מסובר למסגד, והמסגד הזה נקרא מחמודיה. מי זה המחמודיה הזה? מי זה מחמוד הזה? משה ליפו. בתחילת המאה ה-19, בשם אבו נבות. אבו נבות. והוא היה אחד מבוני יפו. כלומר, יפו היא עיר עתיקה, היא הנמל העתיק בעולם, אבל רוב הדברים שנראה היום, זה רמה ארכיאולוגית. נראה גם שרידים עתיקים, אבל רוב המבנים, לעתים יהיו צלבנים, לעתים יהיו מהתקופה העות'מאנית, ובתקופתו של אבו נבות, היה ככה תנופת בנייה רצינית, היה משה לעיר, היה לו נבוט גדול, היה ככה קצת מסוכן. אבל יש סיפורים מעניינים עליו, יש איזו אגדה. אגדה מצחיקה, מעניינת, לא ברור אם היא נכונה או לא. אותו אבו נבוט בנה כמה דברים, אז הוא בנה את הסביל כאן, הוא בנה את המסגד, הוא בנה עוד סביל, מי יודע, בדרך תל אביב. אבו כביר. יפה. והאגדה מספרת שהוא יום אחד הלך לטייל לו בשדות, והגיע שקיעת החמה, וסגרו את העיר. כן, סגרו את העיר, ולא פתחו לו, אמר, תקשיב, תפתחו לי, אני המושל. אמרו לו, טוב, טוב. אתה כנראה לא המושל. נתקע בחוץ. ואז הוא אמר, רגע, אני אבנה סביל לאנשים שיגיעו אחרי שקיעת החמה. אז זו אגדה.
נכון, אבל בנה סביל, אז יש כאן כמה אפשר לדעת, יש דרך בן צבי. זה הסיפור. אז באמת רוב המבנים שנראה היום הם שורים מתקופה עותמנית. עתיק, אבל לא כל כך עתיק. אנחנו נעבור ליד המסגד, זה מסגד הראשי ביפו, מסגד גדול, מסגד משמעותי. האמת הוא גם די סובלני, יהודים בדרך כלל מוזמנים להיכנס, עד כדי כך שיש שם לעיתים אפילו פעילות קצת מיסיונרית. יש שם ברושורים שמחלטים לאנשים, וככה בעברית, ומסבירים כמה נכון להתחבר לנביא שלהם. אנחנו נעלה למעלה, ממש על ראש גבעת יפו, שם נראית לנביא. ככה נתחיל לדבר על יפו מההתחלה, מהלמטה. ועד השכבות העליונות. זה, הוא שהביא את האבנים מכפר יפו. בדיוק, יפה. אז כאן באמת אפשר לראות מישהו ככה עדו חדה. הוא שלח ספינות לאשקלון, לקיסריה, לאפולוניה, לכל מיני ככה אתרי עתיקות בארץ, ועשה כאן מה שנקרא שימוש משני בכותרות וברוזטות ובסלעים ואבנים. זה הקיר, זה הקיר, אין מאחורי. לא, מאחורי הקיר הזה יש את המסגד. ומי שאחד עין יכול למצוא אלמנטים מכל מיני מקומות בארץ. זה נכון. בעצם זוהי המשחת היומיום, נקרא איזה גרזייה. כשאתה שליט ואתה רוצה לעשות טוב לתושבים שלך, אתה בונה להם מקום שהם יוכלו לשתות, להשקות את הבהמות לעיתים, להתאהב. וסבילים הם ממש ביטוי לרצון טוב של השליט ככה לתמוך ולעזור לתושבים. כלומר בירושלים יש כמה סבילים, בכלל בסוטן הוא מפורסם, יש בחודש השלט, יש כמה וכמה. ומתקן שתייה, מתקן שתייה. גם יש בעוד ערים. סליחה. תראו, אמרנו שיפו היא בעצם למעשה הנמל של ירושלים. ככה אפשר להשאיר אותה ב... כשאתם מדבר על ההיסטוריה, יפו מופיעה כבר... כל מיני תעודות, מצריות עתיקות, מסע חוט מספרישי ב-1470, לפני הספירה, מזכיר את יפו, את חוט מס נכנס כאן עם סלים, ועשה ככה זה סוס טרויאני, הכניס מתנות בתוך הסלים, וכל מתנות הכניס לוחמים. זה מופיע בפפירוס מפורסם שנקרא פפירוס האריס. יפו מזכרת כנמל שממנו הביאו את הארזים לבניית המקדש. בדברי הימים ב' ממש מוזכר שהנמל היה פה. מכאן העלו את החירה, המלך צור, העלו מכאן את הארזים לבניית המקדש. בהמשך יפו הייתה אמורה להיות ברשות שבט דן. כנראה ששבט דן לא זכה להיות כאן ככה, נקרא איזה, להתיישב פה. אנחנו יודעים שלשבט דן היו הרבה הרבה בעיות עם הפלישתים. באיזשהו שלב הוא עבר גם צפונה, נכון, לתל דן. ובגדול, אני מקווה שתוכלו לראות, יש כאן תאורה קצת חלשה. ובגדול, בגדול, בגדול, אנחנו נמצאים פה. אני אגביה, אני אגביה. אנחנו אמורים להיות בנחלת שבט דן. בגלל שלחצו את דן, הפלישתים לחצו את דן, הוא עבר באמת צפונה לתל דן, שבט קטן שסבל רבות. בהמשך יפו מוזכרת כמובן בסיפור יונה הנביא, שלפי חלק מהמחקרים מתארכים את זה לימי ירובעם השני. ככה יודעים, ידוע שיונה ברח מנמל יפו. אם אנחנו ממשיכים בהיסטוריה, מסופר שבתקופה הפרסית היה כאן נמל. הפרסים הרי היו יורדי ים גרועים, הם עשו דיל ממש כך עם הפיניקים. הפיניקים, אתם תהיו יורדי ים ואתם תגנו עלינו, תמורת זה אתם תקבלו ככה שטחים באזור. אז כמובן דור,
ואכזיב, וגם יפו. יפו מוזכרת בנוסף בתקופה, קופצים תקופות, תקופה החשמונאית, שמעון וינותן משחררים את העיר, נקפוץ עוד טיפה, יפו הופכת להיות ככה אחת מהערים היהודיות החזקות בפרובינקיה, פרובינקיה יהודה, תקופה הרומית, אך במרד הגדול אספסיאנוס, או יש להגיד וספסיאנוס, מחריב את העיר ורוצח את תושביה, למרות שמנסים, כמו בסיפור בכנרת, מנסים לברוח לים, ושם הוא תופס אותם וככה מחסל את כולם. יוספוס מספר על הרבה הרבה גופות שהגיעו לכל מצב לא כל כך נעים. אוקיי, אנחנו ממשיכים. בתקופה הרומית היו כאן חיילים רומיים שהתיישבו כאן. בתקופה הביזנטית לא בדיוק ברור מה היה כאן, באמת אנחנו עושים כאן איזה פער במחקר, לא ברור. ותקופה המוסלמית גם מקום מוזנח, המוסלמים גם לא היו יורדי ים גדולים, שהוא יפו ככה נשכחה. ושוב פעם יפו עולה לגדולתה דווקא בתקופה הצלבנית. למה תקופה הצלבנית? כי עוד פעם, הצלבנים, מה שעניין אותם בארץ זה ירושלים, והתחנה הראשונה הייתה יפו. אז יפו שימשה כנמל הצלבני לפחות הראשי בתחילת הדרך, עד שפיתחו את נמל עכו. ובהמשך אני חושב שאני עושה לכם סלט, אני מקווה שככה כל ה... אני אעשה את זה נורא מהר. בהמשך הממלוקים מגרשים את בייברס, מגרש את הצלבנים מהארץ, והוא עושה משהו מדהים. עכשיו זה כלי על אצבע בכל ערי החוף, פשוט הורס את הנמלים. למה הורס את הנמלים? הוא אומר, אני, עוד פעם נזכרו, המוסלמים קצת יותר חלשים בים, חזקים ביבשה. הוא אומר דבר כזה, אם אני משאיר כאן את נמל יפו, יש חשש שהצלבנים יחזרו. מה אני אעשה? אני אחריב את הנמל. אז מלבד נמל יפו, את כל נמלי ארץ ישראל הוא מחריב וסותם. קיסריה, ממש קל אצבע לכולם. 1268, בייבר. ויפו הופכת להיות כפר קטן, וככה, לא, אנחנו לא מעניין כל כך. ואז, התקופה העות'מאנית. תחילתה של התקופה העות'מאנית באותו עניין. הם מפחדים מהצלבנים, והנמל משיך להיות מוזנח וחרב יחסית. התקופות הבאות אני כן ארחיב עליהם, אבל אולי בהמשך, כי אני מפחד באמת כבר הרבה יותר מדי אינפורמציה. אני כן אגיד לכם דבר אחד. כשאנחנו מסתכלים על בחירתה עוד פעם של ירושלים, אני עוד פעם חוזר לירושלים, כי תמיד צריך לשים לב שירושלים גדולה, יפו גדולה. ירושלים יורדת, יפו יורדת. הדברים קשורים. וכשחושבים למה דוד המלך החליט לייסד את עירו, את ירושלים, דווקא באזור ההר, מקום שהוא רחוק ממקורות מים. שדווקא יפו די מצטיין במקורות מים. כאן יש מים חופרים באדמה, ויש כאן מי תהום. יש כאן בארות, בארות שופים. יש כאן נמל, אולי לא הכי מוצלח בעולם, דבר על זה, אבל יש כאן נמל. יש כאן דרכים ראשיות. באמת זו שאלה גדולה, למה דווקא ירושלים? זו באמת שאלה שאנחנו נדרשים עליה גם מבחינה מחקרית וגם אולי מבחינה תיאולוגית, מבחינת האמונה. אבל יפו באמת הייתה עיר יחסית נוחה להתיישבות, ועד היום, גוש דן מקום מפותח, עד היום לוקח להגיע לירושלים והפקים לירושלים קשים. כאן באמת זה אזור שיותר נוח להתיישבות, אין בכלל ספק. יש כאן המון המון אלמנטים שנוחים, יפו נמצאת על גבעה, בגבעה שיחסית מבוצרת, יש כאן נמל, יש כאן בארות, יש כאן מקום לעשות חקלאות, יש כאן דרכים ראשיות, אחלה מקום לבנות עיר, באמת אחלה מקום. אז זו יפו, אחרינו יש לאירות תל אביב, האורות הגבוהים זה אזור רוטי, לפני האורות הגבוהים זו שכונת נווה צדק, שעדיין היא חלק מיפו, לפחות בתחילתה הייתה חלק מיפו, בשנות ה-80 של המאה ה-19, היא חלק מהיציאה מהחומות היהודית. יהודים התחילו לבנות שכונות חדשות, נווה צדק הייתה השכונה הראשונה. דוגמה, הרב קוק שהתיישב ביפו, התיישב בנווה צדק, ברחוב אחווה, פינת רחוב אלרוי. הבית שעד היום נמצא שם, רק מוזנח מאוד. בהתחלה נווה צדק היא שכונה של יפו, בהמשך היא כבר הפכה להיות חלק מתל אביב. ועכשיו באמת לראות נכון, ואתה בורדי שחקים של רחוב רוטשילד, כל המרכז העסקים.
אנחנו נמשיך בכיוון ההוא. הבניין מאחורינו נקרא סריה. סריה, כך מכונה בניין הממשל הטורקי, אבל זוהי הסריה הישנה. אנחנו תזכרו שאנחנו עכשיו בתוך החומות, זוהי הייתה הסריה הישנה, אחרי שיצאו מהחומות בנו סריה חדשה. בהמשך אחרי שסגרו אותה היה כאן מפעל לסבונים, היה כאן מוזיאון שהוא קצת כושל, והיום יש שם הרבה עטלפים. יש כאן מושבת עטלפים, מושבה של עטלפים ככה גדולה ומשמעותית מאוד. מעניין. סוף סוף יש חיים. סוף סוף יש חיים, כן. אז אנחנו נרד למטה ונעבור משמאל לסריה. דוד קוט, מה יש לזה? לא, התותחים האלה אמורים לייצג את התותחים של מצור נפוליאון. אמרת, אני לא רוצה לעשות לכם כל כך הרבה אינפורמציה, אמרנו נדבר על זה בהמשך. אז זה היה אמור לייצג את המצור של נפוליאון, אבל האמת היא שזה תותחים עותמאנים. כמה עולמי תרופות מאוד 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 יקרים. היום כל תל אביב ומשחקים באזורים האלה. כאן אמרנו מקודם מקום שנקרא בית על הים. המקום הזה, הגן הזה, נקרא גן הפסגה. אנחנו כמעט בפסגת גבעת יפו. הגן הזה הוא גן יפה וירוק, אבל ככה כל מיני אנשים יכולים להגיד לי, תקשיב, אנחנו באמצע עיר עתיקה, איך יכול להיות שבמרכז העיר יש שטח פנוי? איך דבר כזה, כאילו, תחשבו על זה, שאם אתם הולכים בערים עתיקות בארץ, אתם בנצרת, אתם תמצא כזה גן, יעקב, בכל מקום אחר, בשמיים. יש כאן באמת משהו שדורש שאלה. והסיפור כאן הוא סיפור מרתק. תראו, היו כמה וכמה גלים של פרעות בארץ, נכון? נדבר על כמה מהם, זה פרעות תרפ"ט לדוגמה, תרפ"ט, והסיפור כאן מתקשר דווקא למרד הערבי הגדול שפרץ ב-36. עכשיו, המרד פרץ ביפו. יפו הייתה העיר הערבית הגדולה כמרכז נופיות בארץ. ובאמת הבריטים, המרד שנדע, הוא לא היה נגד היהודים, 600 יהודים, אבל בגדול, בעיקרו המרד היה כנגד הבריטים, והמרד התחיל מיפו. ממש יפו הפכה להיות מבלעת אגוז קשה לפיצוח. הבריטים לא יכלו להיכנס לכאן, הנמל הוא שבא, חלק המרד היו כמה וכמה שלבים, הנמל, נמל יפו שבא, ובריטים פשוט היו חסרונים. ואז הם יצאו למבצע ביוני 36, והמבצע הזה נקרא מבצע עוגן. למה מבצע עוגן? כי הבריטים הגיעו להחלטה. אנחנו חייבים לנצח את ההתנגדות, את ההתנגדות הערבית כאן באזור. שלושה ימים נפגיז אותה. ואחרי הכנסת העיר, התחילו פרוזים, ואמרו לכל החבר'ה כאן, נתפנו. ואחרי שהחבר'ה נתפנו, הם נכנסו לכאן, ופוצצו את ה... והזום אוויר, כשרואים את יפו בתקופה הזו, ממש רואים צורה של עוגן במרכז יפו. מי שרוצה שתיכן את הצילום, אבל מי שרוצה בפרטי, אני אראה לו ככה. והשטח שהתפנה כאן, הוא פשוט היו בשטח שהתפנה מאותם שטוצים. ובאמת, הבריטים, בשטע הזה, הצליחו להיכנס לכאן, עברו מבית לבית, ושמרו את ההתנגדות הערבית ביפו. אני כן אוכל להגיד לכם, לדבר על זה בנמל, שגם כמה דברים חיוביים קרו בתוך המרד הזה. דוגמה, פתיחת נמל תל אביב, היו כמה דברים חיוביים. אני כן אספר לכם אנקדוטה, שלפני שנה נדמה לי, כתבתי עבודה, סמינריון, לא התקופה שלי, אבל עשיתי. והלכתי לארכיון עיריית ירושלים, ומצאתי שהכנופיות כבשו את העיר העתיקה של ירושלים והחזיקו בה במשך שבועיים. שבועיים בירושלים העתיקה נכנסה על ידי הכנופיות. כלומר, הכנופיות האלה היו כנופיות ככה רציניות. בהתחלה בהנהגתו של חאג' אמין אל-חוסייני, יימח שמו,
סיפורים נוספים. אז האזור הזה באמת היה חלק מבצע עוגן, היה כאן בתים, היו כאן שכונה צפופה שפשוט נרסה בידי הבריטים. אני כן חייב להגיד שזה אמנם זה גבעה שיש לה בסיס טבעי, אבל הגבעה כאן עומדת על שכבות, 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 שכבות של מבנים. אנחנו עוד רגע נגיע לשכבות השונות של התל, שנמצאים כאן אמרנו בתקופה המצרית, מה-15, מה-17, מה-18, לפני הספירה. אנחנו עומדים כאן ממש, אם נעשו כאן חפירה, נגיע באמת עד השכבות העמוקות. זוהי גבעה שבסיסה טבעי, אבל עליה שכבות. עכשיו... יוסף. כן. ב-1920 גרשו את היהודים מיפו, לפני 36. ב-1920 גרשו, ב-1921, ב-21 נדבר על זה, במערות תרפ"א, נדבר על זה עוד בהמשך. עכשיו אני רוצה להראות לכם שם את הכנסייה, תראו, יפו נחשבת כאחת הערים הקדושות ביותר לנצרות, ובעצם יפו היא צומת דרכים. למה היא צומת דרכים? כי יש אומרים שכאן היה המקום שהנצרות והיהדות תפסו דרכים אחרות. למה? מה קרה? גדול תלמידי ישו היה שמעון, קייפה או מכונה פטרוס, סלע פטרוס. ואחרי שישו נצטב, הוא ממשיך את דרכו. ישו פעמיים בכמה הזדמנויות אומר לו, תקשיב, אתה תראה את צוני, מהיום אתה תהיה ממשיך דרכו. ופטרוס ממש ככה ממשיך את דרכו. פטרוס עדיין יהודי לכל דבר ועניין, שאין שום דבר שהוא ככה סוטה בו, עולה למקדש, הכל ממש לפי by the book. פטרוס מגיע ליפו ובדרך עושה נס, הוא מחיה את טאביטה, ככה איזו אישה שהצעירה שנפטרה, והוא עושה איזה נס, הוא מחיה אותה. ואחרי שהוא מחיה אותה הוא מגיע כאן ליפו. יש אומרים, קתולים אומרים שהיה כאן, הוא ישן כאן, יש אומרים במקום אחר, לא משנה, הוא ישן להתארח בבית של חבר שלו בשם שמעון הבורסקאי, היה עושה אורות. ואותו פטרוס מגיע לכאן בשעת צהריים והולך לישון על הגג. והוא הולך לישון ומנמנם ונהנה וחולם חלום. ובחלומו הוא רואה, אתם יודעים מה, אני אקריא לכם, כי באמת זה קטע מהברית החדשה, וזה קטע שהוא כל כך קצר והוא מעניין. מאוד רלוונטי לעתים זה קטע ממעשה השליחים מהברית החדשה. הוא אומר, ויהי ממחרת, והמה הולכים בדרך וקרבים לעיר, ליפו, ויעל פטרוס על הגג להתפלל כשעה השישית. מנחה. והוא רעב. אני קצת מדלג. ונפלה התרדמה עליו. נרדם. ויראת השמיים נפתחים, והנה כלי ירד אליו, כדמות מטפחת בד גדולה, ויורד בארבע כנפותיו על הארץ. אז הוא רואה איזה, יש אומרים מפרס, יש אומרים כמו איזה בד גדול שיורד על הארץ. אוקיי. ובתוכו מכל בהמות הארץ וחיה ורמס ועוף השמיים. ויהי קול אליו לאמור, קום פטרוס, זבוך ואוכל. תאכל את זה. תעשה זבח ותאכל. עכשיו זה הכל בחלום, והוא רואה כל מיני חיות על אותו בד גדול. ויאמר פטרוס, חלילה לי, כי מעולם לא אכלתי כל פיגול וטמא. איך אני יכול לאכול את החיות האלה? זה שרץ וטומאה, אני לא יכול לאכול את זה, אני יהודי, אני דתי, זה דבר. ויהי עוד קול אליו פעם שנית לאמור, את אשר תיאר האלוקים, אתה אל תטמא. וכן היה שלוש פעמים, והמפרס שב ועלה השמיימה, ופטרוס מתעורר. מה היה כאן? בעצם יש טענה שמתוך החלום הזה פטרוס הבין שמעתה הוא לא חייב לאכול כשר, ובגלל שהוא לא חייב לאכול כשר אז הוא לא מחויב לשמור מצוות. שאתם מבינים, כאן בעצם היה פיצול. עד לרגע זה פטרוס היה שומר מצוות ככה כמו שצריך, ומכאן הוא מבין שבעצם הוא יכול לאכול דברים פנים.
ומיד אחרי שהוא מתעורר מגיע איזה בחור בשם קורנליוס, שהוא היה גוי, היה שר צבא רומי, הוא היה מפקד גדוד רומי מקיסריה. הוא היה הגיע לפה והוא אומר שחלם חלום על אותו ישו, ופטרוס מנצר אותו, וזה הפעם הראשונה שמנצרים גוי, וזה מאוד מאוד משמעותי. אבל אני כן חייב להגיד לכם כמה נקודות חשובות שיש את הסיפור. לאחר הסיפור הזה עם קורנליוס, פטרוס יותר לעולם לא מנצר גויים, או לא בעצם מגייר גויים, או לא מכניס גויים לתוך הברית הזו. זה דבר אחד, זה הייתה לו נפילה אחת, ומאז הוא יוצא כנגד זה. זה דבר אחד. ודבר שני, ומישהו העיר לי את זה באוניברסיטה, יש לי איזה מרצה שחוקר נצרות, והוא אומר לי ככה, תקשיבו, צריכים לשים לב, הפרשנים הנוצרים לא שמו לב לזה, הוא לא אכל שום דבר, זה היה חלום. הוא בסוף לא אכל שום דבר שהוא תמה, זה היה חלום. תקשיבו, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים? בכל מקרה, הנוצרים מאמינים שמכאן הנצרות התפשטה לעולם, וכאן היא נפרדה מהיהדות, ממש בנקודה הזו. 99.9% מהכנסיות בעולם פונות מזרחה, מלבד כמה ספורות בארץ, וזוהי אחת מהן, היא פונה מערבה. למה מערבה? כי מכאן הנצרות התפשטה מערבה לכיוון רומא, וכידוע פטרוס הוא האפיפיור הראשון כביכול, הוא מפיץ את הנצרות, והכנסייה הזאת פונה מערבה. אז נקודה מכוננת אולי בעולם, ככה במאבק בין לא מאבק, בהיפרדות בין הדתות. אני כן אגיד לכם שבסוף פטרוס נשאר ונפטר כיהודי לכל דבר, נצלב הפוך, נכון, ברומא, אבל כיהודי. מי שבעצם גרם לפירוד זה לא הוא, אלא מישהו אחר בשם פאולוס, שאול התרסי, והוא ממש התחיל לגייר או לנצר גויים. פטרוס יצא ממש כנגדו, ממש היה שם איזה ויכוח פנים כנסייתי, ופטרוס היה בסדר, פאולוס זה שעשה את הפירוד. אז זו כנסיית פטרוס הקתולית, כי גם יש כאן כנסייה ארמנית, יש כאן אורתודוקסית, יש כאן רוסית, יש כאן כמה כנסיות, מראים את בית שמעון הברוסיקאי בכמה מקומות, אבל בכל מקרה זוהי תחנת חובה לכל הצליינים. אין צליין שמגיע לארץ ולא מגיע למקום הזה, כי מבחינתו ארץ הנצרות, הנצרות התחילה פה. גם גן החתונות. גן החתונות. גן הצילומים לחתונות. כן, נכון, נכון, כאן בדיוק עושים כאן את כל החתונות. לא, את הצילומים שלך. את הצילומים לפני, יש גם את גשר המשאלות, יש כאן הרבה, תשיבו, יפה כאן, מה יש להגיד? נעים. טוב, אז אנחנו נעלה לכיוון השער שם, בעצם זה פסל שמכונה פסל האמונה. נעלה למעלה. ימים האלה, לפרשה, יש לנו כאן את חלום יעקב, רואים את מלאכי השם עולים ויורדים בו, צד אחד, למעלה אנחנו נוכל לראות את יריחו, ומצד שמאל את עקידת יצחק, מי שיסתכל טוב יוכל לראות את העיל, בדיוק, ככה מצביעים עליו. זה פסל האמונה, ונכון מי שאמר, יש כאן הרבה צילומים של חתונות, מקום מקסים. אם אנחנו מסתכלים מזרחה, נוכל לראות את האנטנה, האנטנה גבוהה. חדי עין מצד ימין האנטנה יוכלו לראות את הכנסייה הרוסית שהם טוענים שבדיוק שטוויטה התרחש שם. עכשיו אני אגיד לכם דבר מעניין. איפה שהאצטדיון בלומפילד, נמצא כאן, זה חשוך, אבל סביבות האנטנה. מי שממולנו, כן, אנטנה, מי שמצא את בלומפילד יבורך. נמצא כאן ממש ממולנו. כן, הוא חשוב. בעבר הייתה שם ביטה ומרמי תהום גבוהים, מקום שופי המים. יש אומרים שהנמל העתיק של יפו, זאת אומרת שמדברים נגיד על דוד ושלמה ועל העצים, יש אומרים ששם הספינות עגנו. ונחל איילון, כולם מכירים את נחל איילון בגלל נתיבי איילון, בדיוק, הוא מגיע היום לירקון, בעבר הוא נשפך דרך האזור הזה לים, וכאן הייתה דלתא גדולה, והספינות ממש הגיעו עד שם. הייתה גם תוכנית של אחד השליטים, של השליטים כאן במאה ה-19, שתדבר עליו עוד מעט, לחפור ולבנות שם על הממש נמל, כל האזור שם. ברבות הימים, זה פשוט נמל,
עוד רגע נדבר על ג'חה. זה ג'חה הגדים. אתה תחידו שזה אחד האזורים הפורים, מי תאום גבוהים, מים מתוקים, מצוין. באופק כבר אפשר לראות את אזור השומרון, בנימין. ממש ככה. אזור, כן. ממש אנחנו קרובים, קרובים. תראו כמה ארץ ישראל קטנה. אז זהו. אנחנו נחזור למטה ונגיע את תחתית התל ונראה את השכבות הראשונות וגם נדבר על חנחלת התפוזים. תחתית התל. בעצם, כשאנחנו... כל פעמים אני מדבר על תלים ארכיאולוגיים, אני חושב שתמיד אנשים לא כך מבינים, אז אני ככה אסביר כמה דקות או כמה רגעים. בעצם, מה זה תל ארכיאולוגי? א', זו תופעה שמאוד מאוד אופיינית לאזור שלנו. פחות באירופה, פחות מקומות אחרים, באמת באזור של ארץ ישראל וכל הלבן, תופעה מאוד מאוד נפוצה. בעצם, מה זה תל? תל זו גבעה שמורכבת משכבות, שכבות, שכבות של יישובים שנטשו, נחרבו ופשוט בנו מעליהם. כאן יש לי איזה דיור ככה סכמטי נחמד, שבאמת אפשר לראות את העיר, מגיע כובש כלשהו, הורס אותה, לא מפנה את, את ההריסות, חבל, לא היו טרקטורים, פשוט בונה על ההריסות. וככה שכבה, שכבה, עד שבאמת נותן גבעה שהיא לא טבעית. יש טילים מפורסמים בארץ, מאוד אפילו, ויש גם טילים שלא נחפרו בארץ, בעצם רוב הטילים לא נחפרו בארץ. אם חפרו טל, אז אולי חפרו אחוזים בודדים ממנו. אז גם יפו היא טל, וכמה שאתה יורד יותר למטה, אתה בעצם מגיע לשכבה יותר קדומה. אז אנחנו ממש נמצאים בתחתית הטל, ויש כאן, כמו שאתם אומרים, שער משוחזר מהתקופה המצרית, רעמסס השלישי, 113 לפני הספירה, סליחה, רעמסס השני. יש אומרים שרעמסס השלישי... לא, כי רמסס השלישי שאומרים שזה פרו של יוסף, כן, פרו של משה, כן. יש אומרים כך, בכל מקרה, בתקופה של המאה ה-13, רמסס השני היה מלך חזק. השנים זה שנקרא שאתה יהודי מארץ. כך אומרים, יש הרבה, יודעים, נתון להרבה ביקורת הסיפור הזה. יש הרבה אומרים, כן. בכל מקרה, כאן באמת מצאו שער מתקופת רמסס, שער מצרי, אנחנו נמצאים בתחתית התל. עכשיו, כמה שנעלה יותר למעלה, אנחנו נגיע לשכבה יותר מודרנית, יותר מורכבת. עכשיו, איך אתה מגיע ואיך אתה מתארך? עכשיו, אם אתה מוצא כתב, שיחקת אותה. אם אתה מוצא שאלה, אתם יודעים איזה כתב עתיק, שיחקת אותה. בדיוק, מה שקורה, בדרך כלל, מה שעושים, מוצאים חרסים, למרות שהם כבר שיטות אולי קצת יותר מתקדמות, ומוצאים חרסים, כאן יש קטלוג של חרסים, אני מוצא נגיד חרס, ואני הולך לקטלוג החרסים שלי, ואז אני יכול להגיד, וואלה, מה הייתה, נקרא לזה המודה, מה הייתה השיטה באותה תקופה, וככה אני יכול להתארך. אז נגיד אם אני מוצא איזה קנקן מתקופה מסוימת, אני אומר, איזה יופי, התקופה הזו, הקנקן הזה מתאים לתקופה הרומית, מדהים, זה מתאים לתקופה הביזנטית, מדהים. העניין הוא שלעיתים זה מבלבל, כי היו חפצים שהשתמשו בהם תקופות ארוכות. דוגמה, יש סוגי קנקנים שהשתמשו בהם, פשוט זה נורא קלאסי, נורא נוח. יש דברים שמאוד מתארכים, כדוגמה, כלי אבן, מתאימים רק ליהודים, ובעיקר בתקופת בית שני. יש ככה אנקדוטות. כי הם לא מקבלים תומה. כי הם לא מקבלים תומה, כן, כמובן. עכשיו, למה דווקא חרסים? כי חרסים לא נשרפים. כמה שהטמפרטורה תהיה גבוהה יותר, לעתים אפילו יהיו יותר חזקים, עמידים יותר. וכל דבר אחר יישרף. אני כן יכול להגיד לכם שבמדבריות, אז באמת מצאו את מגילות קומראן, כאן אין צ'אנס שימצאו איזו מגילה. ימצאו באמת אולי חרסים, קירות, דברים שמאמת מאוד מאוד ככה אמורפים, באמת בגלל זה קשה. בגלל זה השאר כאן, זה ממש סנסציה, מצאו שער, מצאו כתב, וואלה, אתה יכול לתארך, אחלה. אז זהו, כאן שער למצודה, ניסה לעיון. מה זה שער האמיתי? לא, זה רפליקה, טוב, זה רפליקה, וגם למעלה לא מצאו את ה... רואים שכאן את המזוזות, אבל את המשקוף, זהו שחזור. אז זהו, אנחנו עכשיו, אחרי שנעזוב את השטח הפתוח הזה שנהרס במבצע עוגן, ניכנס לתוך סמטאות יפו, סוף סוף, יפו עתיקה אמרנו, יאללה, ניכנס לסמטאות. יאללה, בואו. שחזור שהיא מציעה, עד יקרו זה מאוד. מרשים ויפה, מאוד... האומן נקרא רן מורין, הוא מתמחה בעצים תלויים, זה מי שמכיר ברמת רחל. סיטים ברמת רחל. כן, יש... ברמת רחל גם יש
נוסף לזכר לוחם השייטת. יש גם במלון באילת, גם זה עץ שיטה שתומך במלון דן, דן שלובי. אבל המיצג נקרא פרדסי יפו, זה מחווה לפרדסי יפו. בעצם, כשאני בא לכאן, אני אומר, תקשיבו, היום אנחנו אומרים סטארט-אפ ניישן, אבל באמת שהגיעו לכאן העולים החדשים, מצאו ארץ חרבה. ארץ באמת שסביר להניח שתקבל מחלה וקדחת או משהו כזה. ושהגיעו לכאן באמת לא היה מה לעשות פה. ואני קורא לתפוזים הסטארט-אפ הראשון. למה הסטארט-אפ הראשון? כי באמת, אנחנו מדברים על סוף המאה ה-19, עד המאה ה-20, התחילו לגדל ביפו תפוזים. זן מיוחד מתפוזים, נכון? שהיה עמיד יחסית, והיה אפשר לייצר אותו לאירופה, והוא היה מחזיק אחרי כמה שבועות, עד שהספנים האירופיים שהיו חודשים בים, היו יכולים לאכול ולהשתמש בו, וגם ככה היו מקבלים את מנת הוויטמין C, כי באמת התחילו מחלות, כל מיני מחלות משונות באירופה, בגלל חוסר בוויטמין C. אז ככה היה צורך, וכאן גילו את התפוזים, וככה מילאו את הצורך. איך הגיעו לתפוזים האלה? אז ככה, כאן, ממש ליד יפו, דווקא בחווה שהבילויים עבדו, ככה גדל הזן הזה, וראו כי טוב, באמת ראו שהוא יותר עמיד, והתחילו לגדל אותו. היו כמה סיבות ככה, גם התחילו להביא לארץ בתקופה ההיא, בעיקר הטמפלרים, משאבות, משאבות דיזל, משאבות בנזין, שמסוגלות להרים את המים בתוך הבארות, והיה אפשר להשקות פרדסים. בדיוק בשנת 1900, הברון רוטשילד החליט שנמאס לו מהמושבות, והוא העביר אותם לטיפול איקה של הברון הירש. וברגע שהוא העביר, אנשים אמרו, טוב רגע, אחד לשים הענבים, בואו נגדל משהו אחר. התחילו לגדל תפוזים, באמת עדף הפרדסנות ככה קיבל תאוצה. ואמרנו, שבועות, פשוט אמרנו שהיה צורך באירופה והתחילו ביזנס. ובאמת ראו כי טוב וייצאו את התפוזים האלה תחת המותג ג'אפה, והתפוזים האלה הפכו לאחד מענפי הייצוא העיקריים של הארץ במשך שנים רבות, שנות ה-20, שנות ה-30, באמת התפוזים של אזור יפו והשרון היו, ככה, החזיקו כאן את הכלכלה. אז כאן יש את המחווה הזה, עץ תפוז, הוא גם מוציא פירות לעתים, יש כאן מים כזה שמשקים אותו. כן, שמעתי מעיריית תל אביב שמחליפים את העץ מדי פעם. אבל אין מה לעשות. קודם כל רואים כאן עץ שנובט מתוך ביצה. עשינו עץ בפלסטיק. באמת? אני, תראו, כשאני קראתי על הפסל, אין דבר, חושבתי שנביטה מתוך הביצה, כלומר, נביטה מתוך, מארץ חרבה, צומח ככה איזה משהו... אני ככה רואה את זה, אני מאוד... זה בטון? זה לא בטון. לא, אני לא יודע, זה... תגיד, הפרדסים איפה התחילו עוד לפני עליות היהודיות, נכון? היו כאן פרדסים... אחרי שעשו את זה אפשר לפרש איך שרוצים. כן, נכון, זה אומנות. היו כאן תפוזים, היו כאן פרדסים, אבל לא היו כל כך מצליחים. הזן החדש היה עמיד יותר, זה מה שככה צריך לקרות. כן. רגע, אתה מתקרב. אני סליחה, אני אחזור אל הרמקול. אז זה רן מורין, ואנחנו עכשיו נלך דרך הסמטאות. אפשר לראות כאן גלריה. יש איזה עניין ככה, איזה מגמה בארץ, בכלל מגמה בעולם, להוציא את האמנות החוצה. כי האמנות היא בתוך גלריות, ורק אנשים מסוימים הולכים לגלריות. אז יש איזה מגמה להוציא את האמנות החוצה, וכאן יש תערוכה, מרגזי אור, בתוך הסמטאות. אנחנו נעבור ותראו את המיצגים. נעבור ככה בית הסמטאות, נראה כמה דברים מעניינים, ובעצם זהו יפו. הסמטאות האלה למעשה היו אמורים גם להיות בגבעה, פשוט הם פוצצו. אז זהו, אנחנו נעבור בין הסמטאות, אפשר לראות את הגלריות השונות. בגדול מי שזכאי כאן לדירה, הוא חייב לעבור ועדה והוא צריך להיות אומן. אני כן, יכול לספר לכם שכל... אז הוא משלם הרבה כסף. כן, אני לא יודע, וכל אומן גם שם מיטה וגם הופך את זה לדירה שלו הרבה פעמים. אז בגדול גם יש כאן גלריות, אבל גם יש כאן ככה כמה בתים. צריך להתקבל, לא כל אחד יכול לבוא ולזכור כאן דירה ולעשות משהו קצה. יש אומרים שזה מאוד טוב, כי מצד אחד זה מאוד נקי ומסודר, יש אומרים שזה לא כך אותנטי, נורא מנותק ונורא ריק.
כל אחד לפי דעתו. אז אנחנו נעבור דרך התערוכה בתוך הסמטאות. בקציות או בכנסת העתיק. נכון, יש כאן את בכנסת של עוד. תעצור בו. צריך להיות קרוב של מישהו. זהירות, יש פה עמוד. זהירות. עברנו. והמרפסת הזו היא מרפסת ככה שקצת פונה מחוץ לבניין, היא מעץ, והייתה שם רשת, וככה הוא שם את האוכל שככה התקרר קצת, שפשוט לא התקלקל, הרי בישלו ואכלו באותו יום, אז אם אתה מבשל בבוקר אתה שם שם את הדברים. אני חושב שסבתא שלי הייתה מתבדחת, לא יודע מתבדחת, אומרת לי, אתה שם שם את האבטיח והוא ככה קר כפור, אמרתי סבתא זה חם, אבל בסדר, טוב. בכל מקרה, אז יש לנו מרפסות שנקראות ארקר. זה מהבריזה. בדיוק מהבריזה. אנחנו כאן יכולים לראות את הטיח בין האבני כורכר, יש כאן האבן המקומית היא אבן כורכר, הטיח הזה נקרא כוכלה, ועכשיו קומן גם, יש כאן תקופה ותוכנית שחזור, ככה מתחזקים את המקום הזה טוב טוב, יש את החברה לפיתוח יפו עתיקה, שהיא עובדת כאן מאוד קשה וכל הזמן שמה את הטיח הזה ומשחזרת וככה דואגת שהמבנים לא יתפרקו. הרבה ארנונה. הרבה ארנונה. ואני עוד מעט אראה לכם, עוד מעט נראה צינורות על הגג, וזו הייתה דרך גם שבדרך האנשים שעובדות על הגג יכולות להיות צנועות וגם להציץ מה קורה למטה. אני אצביע לכם שנראה את זה, את הצינורות על הגג. כן, זה קרה משרביה. אבל אני אומר, תראה לכם, אני לא רוצה לדבר על מה שאני לא רואה. אני אומר, תראה לכם. את השמן הרוטה. הייתי משרביה, לא. מה זה הכוכלה? זה איזה תחלה? זה חברים, הנה אנחנו פונים שמאלה, אבל מי שרוצה לראות את הצינורות, צינורות כאלה נמצאים. עכשיו עוד למעלה, נקרא שרביה. מצד אחד צניעות, מצד שני גם לא... עכשיו על הגג. החמאה, צינורות חמאה. מצד שני, תראה, בואו בואו נפה, בואו נפה. עכשיו למעלה, על המפסק. בואי, בואי, בואי. יש כאן מקווה טהרה מאוד מאוד מרשים. אמרנו שיפו הייתה בעצם השער לירושלים. כשהיו מגיעים לנמל, עוד רגע נגיע לנמל, נדבר עליו, יהודים שהגיעו, ולפני שעלו לירושלים, הדרך היא קשה, דרך לא פשוטה, יומיים הליכה בדרך כלל, היו עוצרים ביפו, ברמלה או שבשער הגיא, ובסוף היו מגיעים לעיר הקודש. אבל בערב לפני שהם התארגנו, הם הגיעו לחאן, וכאן היה החאן. הרי תמיד יהודים רצו להיות אחד עם יהודים וכולי, רצו ככה להיות קשורים אחד עם השני. אז כאן היה החאן, החאן הראשון ביפו, החאן היהודי. אבל אנחנו נרד לכיכר קדומים, ואנחנו צריכים קצת למהר, כי אני עוד רוצה להספיק את הנמל, ואני רוצה להספיק ככה דברים
משמעותי ויפה. אתם יכולים לראות שם באמת פרויקט, תראו, בתל אביב הם יודעים לעבוד, אין מה להתפקד על זה. ככה זה. שם היה אזור של פסולת, ממש על היה, שם התשובה, שם זה פארק מקסים. שם עוד פעם באנו לטייל ככה, מקסים, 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 זה ליד תכונת עג'מי. בעבר זה היה אתר פסולת, וניקרו וסידרו, ובאמת אזור מקסים, עג'מי שהייתה תכונת עוני. היום תכונה יקרה, פרויקטים חדשים של... אם הם מעבירים עליהם ביקורת, באמת פרויקטים מאוד מאוד יקרים, יש גם בתים ששופצו מדהימים, קו ראשון המים, מצד שני יש שם עדיין את האוכלוסייה המקורית, הדלה, הענייה, האוכלוסייה הערבית. זה קונטרסט נורא נורא משמעותי, לפעמים זה מצחיק, אני הולך שם מצד אחד בתי פאר, מצד שני ככה בתים חרדים, אני חושב שלאט לאט הכל יהיה פאר. זה קו ראשון המים, מאוד מאוד יפה, זה הטיית מקסימה, מכאן אפשר ללכת עד בת ים. אתה הולך כאן, באמת, ברבע שעה אתה מגיע לבת ים, אחלה הליכה, נעים ונחמד. מה יש לעשות בבת ים? מה יש לעשות בבת ים? נחזור, יפה. מה שעושים בכל אורך? אנחנו עוד נחזור, יש לבתים לאומיים. בת ים, בוא תרד, יש לבתים. זוהי מישראל קאט, מכונה מזרקת המזלות, למה שכל אחד יכול למצוא כאן את המזל שלו. אני דבר שור, ושמי, כל מיני, יש כאן כל מהמנות ביפו, כן, זה שרבי שלות, זה שמביע כאן משאלות, למקום שהמשאלות מתגשמות, אז אנחנו לא מזיק, אבל סתם לא, מה שאתם רוצים. בכל מקרה, כן, זה מזרקת המזלות, ואנחנו נמצאים בכיכר פנימי, מתחתנו יש כאן מרכז מבקרים יפה וגדול, הוא תא קרקעי, ומראים קצת ארכיאולוגיה, מדברים, קצת אם יש לו זמן, יש מספרת, נורא נעים ומזמן, כאן ממש מתחתנו, כמה במרכז, הוא תא קרקעי, ועוד מעט, כפי שנראית מנמל יפו, אולי נפיק על החזה של הכנסייה, זה כנסייה תפקיד. אני כן רוצה להגיד כאן מילים בחזרה להיסטוריה, אנחנו סיימנו, דיברנו על תקופה העותמאנית, שהעותמאנים לא הצלחו לפתח את נמל יפו מפחד מהצלבנים. אנחנו מדברים על... גם הממלוכים לא פיתחו. העותמאנים מחליפים את הממלוכים כאן בארץ הקודש, וגם לא מפתחים את נמל יפו. יפו תחת העותמאנים היא עיר מזנחת, נקודה. ובסוף המאה ה-18, 1799, אפיזודה ענקית. מה קורה? נפוליאון מחליט שהוא רוצה לכבוש את המזרח התיכון. והוא יוצא מצרפת, במצרים, ומציל מסע צבאי דרך מצרים. הוא נתקל באל הריש בהתנגדות גדולה גדולה גדולה, וזה מעכב אותו לגמרי. מגיע ליפו, וכאן, איך אומרים, הוא מתלכלך. כי נפוליאון, אני חושב שמספר לכם את הסיפור, אתם יותר לא תקנו את הגבינה שלו. הוא מתלכלך בעזה. מה? בעזה מתלכלך. הוא גם בעזה יש לו קרב, אבל כאן הוא מגיע ליפו, וכאן הוא באמת לדיראון עולם. הוא מטיל מצור על העיר, והמצור לא מצליח, באמת, הוא ככה עובד קשה, והחיילים. באיזשהו שלב הוא ממטיר הרבה ארטילריה, ויורה הרבה ארטילריה, והחומה נפרשת, והחיילים הצרפתים שלו, עצבנים וככה כועסים, ונכנסים וטובחים טבח נורא ביושבי העיר האומללים. באמת, סיפורים מזעזעים על ביזה, רצח, עונש, דברים מזעזעים, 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 ונפוליאון לא טורח לעצור את זה. הוא עושה כמה שעות נזכר, וסבך את הקצין זוטר, זה קטע ראשון. קטע השני, הוא מגיע למצודה, ושם בתוך יפו, ומתבצרים החיילים העותמאנים שנותרו. די הרבה, כמה אלפים, והם אומרים לנפוליאון, אנחנו נפנאים. נפנאים, והם מוריד אותם לים, והוא קולה אותם. ואז אומרים, רגע, אנחנו רוצים להמשיך במסע, נפוליאון אומר לקצינים שלו, אנחנו רוצים להמשיך במסע, מה אנחנו נעשה עם כל השבועים האלה, אם נשחרר אותם, הם יחזרו לצבא העותמאני. מה עשה? חיסל, הרג, רצח, כל השבועים האלה, וגם כתם נורא. כתם השלישי, הוא כמה
שנה, בערך חצי שנה לאחר מכן. מכאן הוא ממשיך במסעו לכיוון אקו. בדרך יש לו קרבות בלוביה, יש לו קרבות בטבור, הוא חושב שהוא ימצא את אוצרות המקדש, מי יודע, מתחת לצפה שם. הוא מגיע לשם, הוא חושב שהוא ימצא את אוצרות המקדש, לא הולך לו, ומגיע לאקו, ושם מטיל מצור על העיר, ומושל העיר העות'מאני, בשם אלג'זאר, מכניע את נפוליאון הגדול. נפוליאון נתקע באקו ומחליט לסגת. למעשה זה לא אלג'זאר תקע אותו, אלא העזרה שהוא קיבל מהבריטים, אבל לא משנה, לא משנה. והוא מתחיל לחזור חזרה. בדרך חזרה מגיע ליפו וכאן משתוללת מעדיפת גבר נוראית. גם בגלל, כך אומרים, כל הגופות לא נגברו, ובאמת זיהום. מצב נורא, והחיילים של נפוליאון נמצאים כאן וחולים בדבר והמגפה מתפשטת. וכאן מקרה נורא. עוד הפעם, תקסים עצה, מה לעשות עם כל החיילים הפותחים מחום, החולים? מה עשה? הרג אותם. ממש ככה, תראו, יש איזה הרבה דעות. לא בדיוק ברור, יש שאומרים שהוא הפקיר אותם והוא המשיך הלאה והם פשוט מתו. ויש אומרים שהוא ממש ביקש מהרופאים להריד אותם. וכאן חייל, קצין, מפקד, מראים את חייליו. סצנה קשה ביותר. יש ציור מפורסם בלובר, בדיוק. שמתאר את הסצנה הזו, מי שיצא אחר כך, תעשה גוגל באמת הסיור, לא יכולתי להגדיל את זה לגודל שכולם יראו. אז כאן נפוליאון טובח בחייליו, וזה הסצנה השלישית. מכאן הוא מחליט שדי נמאס לו, וחוזר מכאן לאלכסנדריה, מקפל את שכבו וחוזר לצרפת. זו אפיזודה של נפוליאון כאן בארץ ישראל. הסיפור הזה היה שנה, כאן בארץ ישראל, מאל עריש עד עכו וחזרה, שבוע שנה, שפחות. סיפור לא קל, אבל עזב את האזור. עברו כמה שנים, וב-1831, האזור הזה נכבש על ידי אברהים פחה ומוחמד עלי, שהם בכלל ממצרים. ואת הקטע הזה, לא הרבה שנים, כולה 9 שנים, נכנסו אותם בארץ, אבל זה שנים משמעותיות מאוד. ועליהם נדבר בשנה הבאה, אמרנו, היסטוריה... מה מגיעים? 31. איזה מזל היה נפוליאון. איזה מה? מזל. איזה מזל? אני לא יודע... מה מה? הקרב. הקרב היה? לא יודע, אני לא... לבדוק. אתה ממני והלאה, לא יודע, אני גם חושב. אני שמח, אני לומד מכל דבר, באמת. מכל אדם אני לומד. כל מילה. אנשים תקדים אותך על מזריקה ומזריקה. מזריקה זה המכשיר של זה. מזריקה זה המקום. אוקיי. אבל מזריקה זה בסדר. טוב, רגע, נמתין לאחרונים. אז חברים, אנחנו הגענו לשער הכניסה לארץ ישראל, נמל הזה שסבל רבות, אבל באמת זה נמל היסטורי. דיברנו, אמרנו מימי שלמה, ועד אולי כמעט ימינו. אמרנו שבתקופה באמת הממלוק הצטמים אותו, בתקופה העות'מאנית הוא מוזנח. השובר גלים הזה שאנחנו רואים מאחוריה, הוא לא היה קיים. מה שהיה כאן זה סרטון, מכונה סלע אנדרומדה. זה חלק מרחצי הקורקר, לא עליה אתכם. בכל מקרה, הנמל היה נמל כל כך מסוכן, ואוניות גדולות לא היו נכנסות, אלא היו עוגנות בלב ים. ואוניות סבירות קטנות היו מביאים את הציוד, את האנשים לחוף. האנשים הייתה טראומה. אנשים פחדו, יהודים שמגיעים לארץ ישראל, לארץ הקודש, בין אם אתה יהודי, בין אם אתה נוצרי, אתה יודע שאתה הולך לעבור טראומה בנמל יפו. נמל ידוע שנמצא, גם היה סכנה. כי הספינות הקטנות האלה הם ככה שטו בין הסדעים והיו עלולות להינזק. ולא קרו הרבה מקרים, לא אחת, לא שתיים, שאנשים נפגעו. הרצל. הרצל, הוא קיבל טראומה, הוא לא נפגע. הוא נפגע, הוא נקע את הרגל. אני שמעתי שהוא היה חולה כך בקדחת. אני כן יכול להגיד לכם שהוא ביקר כאן לפני כמעט 99 שנה, מה שבימים ספורים אנחנו מפספסים, 99 שנה לביקורו של הרצל בארץ. אז זה כבוד. בכל מקרה... למה לעשות נמל במקום מלא סלעים? לא, כי אין אפשרות אחרת. הנמל שגם קרוב לירושלים, וגם יש כאן איזה מקום שאפשר לעגון, אז עשו אותו פה. באמת אין ספק שאקו עדיף, וחיפה באיזשהו מקום עדיף, וצור וצידון, אבל זה מה שיש. אשדוד ואשקלון זה מלאכותי. אשקלון כן הייתה מהגנה, היה איזה משהו היום, הכל מלאכותי.
טוב, רגע, אני שנייה רוצה לספר לכם, אז בתקופה העותמאנית המקום הזה היה מוזנח, היה רעוע, באמת סיפורים די קשים שהיו מגיעים חבר'ה לקחת את החבר'ה מהאוניות, לא נעים. העותמאנים פחדו מאותם צלבנים. בתקופה המצרית הנמל עבר איזה שיפוץ, בכיבוש המצרי הזה שהזכרתי ב-1831, אברהים פחה ומוחמד עלי, הם הבינו שאם הם רוצים להישאר כאן בארץ ולא ללחם מול העותמאנים, הם חייבים להתבסס וחייבים לקרות ברית עם האירופאים. והם באמת נתנו את הזכויות יתר, מה שמכונה קפיטולציות, לתושבים הזרים כאן בארץ, הם הזמינו צליינים, בעיקר רוסים הגיעו לארץ, אפילו הרוסים סבסדו בשלבים מסוימים את האוניות כאן לארץ. בכל מקרה, בתקופה הזו ארץ ישראל נפתחה. יש באמת ככה דיון במחקר מתי העת החדשה התחילה בארץ. אז יש שאומרים בתקופת נפוליאון, כי מסע נפוליאון ככה בעיר עוד פעם חזרה את המזרח התיכון בעיני האירופים, ויש אומרים בתקופת הכיבוש המצרי. בכל מקרה, אז הנמל הזה כן עבר איזה סוג של שיפוץ קטן בתקופת הכיבוש המצרי. אני כן אספר לכם אנקדוטה, שבתקופה הזו הגיעו מאגרים רבים ממצרים, ויש אומרים שרוב ערביי יפו, ואולי אפילו חלק מערבי ארץ ישראל, הגיעו בתקופה הזו כייבוא, שהביאו אנשים ממצרים ליישב כאן את האזורים. ב-1840 העות'מאנים סילקו את החבר'ה ממצרים וחזרו לשלוט פה. הנמל עדיין היה מוזנח מאוד. וכאן תיאור מרתק של בן צבי, לימים נשיא המדינה, שהוא מגיע לנמל יפו. הרי הוא גם מתיישב ביפו, הוא הקים כאן בר גיורא, אתם בסיפורו נמשיך אולי אחר כך, אבל תיאור מדהים על הנמל, וכך הוא אומר. הוא מספר את זה בקראת תחילת המאה-עשר. רושם כביר עשתה עלי יפו, אינני יודע מה היה אופיו של נמל יפו בימי סגונה הנביא. פרם, בימי השלטון העות'מאני הוא היה חרב ופרימיטיבי, ונראה כשריד מימי קדם. האונייה השליכה עוגן למרחק חצי מייל מאחור, שפסוקים רבים חוצצים בינה ובין היבשה. מיד עם היעצר האונייה הופיעו ספנים וסברים, ומבלי לחכות עד שיורד הגשר, טיפסו על חבלי האונייה, קפצו על הסיפון, תמיד היו אומרים שהם קצת אלימים, ומבלי לשאול אי איש, תפסו את המטלטלים של הנוסעים, וזרקוהם לסירותיהם המתנדדות על גלי הים. בצעקותיהם הפראיות ועיניהם המזרות אימה, עשו רושם ששודדי ים, העולים היהודים עמדו המומים ונדהמים, ולא ידעו מה לעשות. מהגעים מניות. כן, ממש ככה. לאחר שהספנים זרקו את החפצים ואת החסירות, זרקו לשם גם את הנוסעים, אשר נרצו לשבת בסירה על חפציהם. כך הביאו הספנים הערבים את כללם ואת שביים אל החוף. כך שבו בנים אל גבולם לאחר 2000 שנה. אז זו הייתה החוויה ככה המצמררת, שהחבר'ה היהודים הגיעו לארץ לאחר 2000 שנה. באמת חוויה לא מרנינה, לא נעימה כל כך. כיום נמל יפו עבר שינוי, שופץ, עיריית תל אביב החליטה שהיא רוצה לעשות טייק טו למה שעשו בנמל תל אביב, וכן יש כאן איזו התפתחות. אני כן יכול להגיד לכם שנמל תל אביב מוצלח יותר. כאן עדיין בסדר, לא זורם, אבל לא כל כך זורם. דייגים פוגעים. דייגים, יש כאן ספירון תיירות, יש כאן דייגים, אבל תראו, ואם מישהו רוצה לשבת, רוב המסעדות כאן לא קשרות, זה קשה. בכל מקרה יש כאן מקום מקסים שנקרא נל הדעת. זה מקום שמרכז עיוורים וחרשים, זה עיוורים חרשים. יש שם הצגה שעיוורים חרשים על הלחם, כן. לא על הלחם, אבל לא, כן. ועיוורים חרשים מציגים ואוכלים לחם ככה תוך כדי המופע, וזה מדהים. ויש שם מסעדה, שמעתי יקרה, אני עדיין לא הייתי שמה, אני שמעתי שזה מרתק. אתה נכנס, אתה מזמין בחוץ, ואתה נכנס לחדר חשוך לחלוטין, ואתה אוכל באפלה מוחלטת, המצרים הם עיוורים.
זה צריך להיות משהו מרתק, אני לא... זה חוויה מדהימה. חוויה מדהימה. אתה לא יודע מה אתה אוכל בכלל. הצגה מעולה, חוויה מדהימה. תקשיבו, זה דבר מדהים, באמת מומלץ. אז מרכז ההנהגה נמצא שם. וכן, נעים לשוטט כאן, יש כאן, נגיד, חסי שכנות מעניינים בין הערבים ליהודים. כן, ערבי יפו הם קצת יותר חלק מהקהילה. תראה. יותר רגועים, למרות שערבי הגליל יותר רגועים, כי עדיין יש כאן לעיתים חיתוכים. אנחנו דרך תקרת בית המכס, שנמצא שם, ושם נדבר עליו, כי הוא באמת מסוג מ... אתה יכול להצביע על סלע אנדרומדה? סלע אנדרומדה, אני רואה אותו, שם המועצת בית המכס. פתרון, סלע אנדרומדה יושב מתחת לשובר גלים הזה, מה שנותר, מה שנותר, זה הסלעים שם. נמשך הדרך, נמצא כאן, נמל חיפה, כן, נמל... אבל הנמל הזה שימש שנים רבות כנמל היצוא העיקרי של התפוזים בעיקר מהשרון ומאזור יפו. עלייה שלישית הגיעה לכאן, עלייה רביעית לכאן. הבריטים בונים על סלע אנדרומדה את השובר גלים, מה שאמרנו קודם. הם בנו את המזח, כאן את הרחבה, הרחבת ריקה. עדיין אוניות גדולות ורציניות לא היו צריכות להגיע לחוף, אלא פרקו ב... עשית מרחק, כן נכון, מייל אחד. בדיוק, נמל לא עמוק. ואמרנו שב-1936 הערבים פותחים במרד הערבי הגדול, הוא מתחיל דווקא ביפו, הוא מתחיל דווקא בשביתת מסחר. א', שביתת מסחר כללית, אבל המטרה שלהם בעצם הייתה לשתק את המסחר ואת הכלכלה בארץ. והם השביתו את הנמל. אך הוא נעז את צמתו. וברגע שמשביתו את הנמל, היהודים ראו שעת כושר, פנו לבריטים, הם אמרו, רגע, אם הערבים משביתים את נמל יפו, אנחנו חייבים, אנחנו רוצים לייצא תפוזים, לייצא סחורות אחרות, לטובת הכלכלה, אנחנו רוצים לקבל אישור, לבנות נמל, וזה נמל תל אביב. נמל תל אביב נבנה כתגובה לנמל יפו, ואחר שבוקה מרד, והערבים חשבו שוואלה, הנה, היהודים יחזרו לנמל יפו. ולא חזרו. הפעילות עברה לנמל תל אביב, או לנמל חיפה, ונמל יפו נמל לאף לדעת. נכון לדעת, כמובן, כמובן, נמל לאף לדעת. עדיין, עדיין היה בשימוש, עד לבניית נמל אשדוד, עד הנמל הרציני והמשמעותי יותר, בשנות ה-60. ומאז, נמל יפו נמל תל אביב, ויש כאן בעיקר בדרגים, וכתב שמחו את התארים. בפתר, אנחנו רואים קצת את המכס, ויש לך ויכוח על זה. יש שרואים שהיא מבחינה אדריכלית, יש שרואים שזה מי לבן, ויכוח עדיין כחמיתה, ולחנות בשאלה, אני להראות אותו, לשמר אותו. מה דעתכם? הוא באמת מכוער, מצד שני... סליחה, היום זה של צופי ים, היום זה... מחסנים של מנועים, באמת אין כאן שום דבר, אבל ימים יגידו, יש כאן באמת מאבק ככה... אני כן אספר לכם, בנוסף למרד הערבי הגדול, עוד כמה דברים יודעים שבעקבות המרד, פלוגות הלילה, גינגייט, כן המרד הזה גרם לאיזו התקרבות בין הבריטים ליהודים, והיהודים למדו הרבה, קודם כל כל משקות לחימה, אימונים, הייתה איזו התקרבות, למרות שהמרד היה לא קל, המרד היה לו כמה פאזות, היה את החלק הראשון, 26, ועדת פיל הגיעה לארץ, והחליטה על תוכנית חלוקה פעם ראשונה שמדובר על מדינה יהודית עם גבולות, גבולים, ואיזה קמת בעקבות המרד. ואז הוועדה עזבה את הארץ, אני אגיד לכם גם אנקדוטה, הוועדה קבעה שיש לחלק את הארץ למדינה יהודית, שטח בינלאומי או שטח בריטי, והמדינה הערבית שהיא יועדנו. ועדיין לא מדובר כאן מדינה פלסטינית. ואז הוועדה עוזבת, הערבים מחזירים ככה את המרד, והמרד ככה תופס תאוצה, ומה שדיברנו, דיברנו כביש ירושלים, מה שבאמת הבריטים מגיעים למסקנה שזהו, ענף וענף, מביאים ככה כל מיני מפקדים מחול ומחסלים את המרד. בעצם באיזשהו שלב מבינים שהבעיה המרכזית לא כאן, אלא באירופה. ואיך הם מדכאים את המרד ואיך הם בעצם הערבים נפגעים?
הספר הלבן של 1999, ספר נורא, בעצם סרט העלייה הסביבית. זה הספר הנורא של מסיים את המרד. והערבים נרגעים. הבריטים מוצאים את המשקת בארץ ויכולים להתרכז בזכות המלחמה שמתרחשת באירופה. ויש אומרים שבאמת גירעון עולם, הספר עצר את העלייה, וגם הפליטים שניסו לברוח מגרמניה, לא קיבלו אישור, לא הצליחו להגיע. כי האמירה הייתה כזו, היהודים בכל מקרה התמתו בבריטים, ואת התמיכת הערבים אנחנו צריכים להשיג. אז כנראה שזה, זו הייתה הסיבה. טוב, אנחנו נעבור ליד בית המכס. זה נצא מהנבט. עכשיו, אפיזודה נוספת שהייתה כאן, ואפיזודה קשה. במלחמת העולם הראשונה, האימפריה העות'מאנית מנתקת כל קשריה ממדינות אירופה במלחמה, והיא מחליטה שכל הנתינים הזרים שנמצאים כאן, או שיעזבו מיד, או שיעברו להיות עות'מאנים. אבל להיות עות'מאני זה אומר גם לשרת בצבא. אז רוב האנשים בבעיה, הנה היו כאן הרבה נתינים רוסיים, הרבה נתינים יהודים מכל מיני מקומות, היו חלק שרצו והחליטו שהם נשארים נאמנים לעות'מאנים, כמו בן גוריון אמר, תקשיבו, אם אתם תפקו להיות עות'מאנים זה יראה לאימפריה שאנחנו יהודים, אנחנו נאמנים לאימפריה, יאללה. אבל חלק לא רצו, אמרו תקשיבו, אנחנו לא רוצים ללכת בצבא הלאומי, צבא קשה, צבא... שומרים על הנתינות שלנו, ובין לילה הם הפכו להיות נתיני מדינת אויב. ובאפיזודה הנוראית, אחרת מלחמת העולם השנייה, המושל הצבאי, תומאס פחה, פחה, התחיל פשוט לגרש. מלחמת העולם הראשונה, סליחה. לגרש יהודים, אבל זה לא לגרש אותם, הוא מצא כמה חבר'ה, מצא עוברי אורח ברחוב, קלה אותם, וגירש אותם למצרים. אנשים לא התכוננו, שום דבר. הייתה כאן איזו אונייה איטלקית, הוא פשוט זרק אותם לאונייה. לפני שהוא זרק אותם לאונייה, הוא קלה אותם באיזשהו מקום, והכן הוא קלה אותם, כאן מאחורינו. רואים, זה... הוא מחייב במקום הזה. זה בעייתי, המקום הזה כאן מאחורה, זה לא גור פה. גם. בכל מקרה, אז הגירות של מצרים, הגירות הברוטן, התחיל מכאן, אונייה איטלקית, ומכאן... לא, יש גם חבר'ה שהגיעו... כל מיני מושבות יהודה הגיעו לשם. הוא עושה גירוש באמת אלכסנדריה. אבל שם הקימו את היהודים העבריים. סיפורים אחרים, ההיסטוריה היא... הנזר היום באים? העות'מאני בתקופת מלחמת העולם הראשונה היה חזר לא זה? לא... חסן בק, הוא היה ראש העיר הוא היה משה של מה? שמעת לך היה משה של כל ישראל איזה שר הייתה בתור... זה היה עות'מאני כל הידור עכשיו אני... תראו, יש כאן הקהילה הארמנית בירושלים שולחת פעם בשבועיים כומר ארמני שעשה כאן מיסה פעם בשבועיים, מישהו מתעניין, תבדוק בעד. כאן מצד ימין יש לנו מסגד, נקרא מסגד הים. תפקידו בעיקר לקרוא לתפילה או להזכיר שתהיה הזמן לתפילה. לעולי הים, בדיוק, את הדייגים. שימו לב שגם על הילד בטבריה, שירה בטבריה, על הים. כאן
איך שאתה רואה את זה ככה, אבו נבו. זמן. זמן. נדבר על זה או על זה? נדבר על זה או על זה? ממש קו החומה. ממש קו החומה. זה היה מהנמל. לא, לא, אנחנו צריכים להיות איזה. פעם היה כאן בית חושן. למלאכים, כן. אז כאן, כאן, בבית על הים. כבר לא, כבר לא. לא, היום זה כאן עולם חתונות. טוב, זה הכניסה כאן למסגד. זה למחפיע. הוא גם בנוי בתבנית המסורתית, איך אומרים, לבניית מסגדים. חצר פתוחה, חצר ככה פתוחה לשמיים. ואז זה אזור עם סתיו, זה נקרא נרטקס, זה עם עמודים, ובפנים אולם התפילה עם אחד. למה? כי ככה היה נראה המסגד הראשון אצל מוחמד. ככה הם ממשיכים במסורת. רק למלאכים לא נזירים? מה? רק למלאכים לא נזירים? זה אני לא יודע, זה משונתי שאלות קשות. אין לי מושג. אבל שנייה, אני אגיד לכם שכאן הם מאוד ידידותיים על גבול המיסיונרים. אז הם יקבלו אתכם בשמחה. אז צריכים למסגדים. צריכים לקרוא את חידה. לא, הקיר הזה לא קשור לחומה. לא, לא, זה לא קשור לחומה. תקשיבו, אתם צריכים לדמיין כאן עיר סוענת וצפופה. אני כן יכול לראות שהבנייה הזאת, אמרנו שאם אנחנו רואים כאן מבנים, רוב הסיכויים שזה יהיה עות'מאני, תקופת אבו נבות, זה מאה ה-19, לא כל כך עתיק. טוב, אנחנו חוזרים רגע לפתר השעון ונדבר עליו, ועוד נראה לכם כמה דברים מעניינים בזה. בגלל של... מה? נפוליאון לא יודע מה השעה, לא יודע. השער העליון, כלומר הסולטן עבדול חמיד השני, מלאו לו 25 שמות שלטון בתחילת המאה ה-20, ונבנו לכבודו כמה וכמה שעונים בארץ. זה איש שעון כאן. היה שעון בירושלים, שער יפו, שנהרס. שעון באפו. שעון בשכם. צפת. חיפה, חיפה. כן, יש שישה, אז הכל נכון, נצרת וצפת. חיפה. חיפה? כן. אני כבר לא ספרתי רגע, אבל אם מישהו יצא לזכור, אנחנו עוד רגע נעשה ספירה, אני עוד שנייה. עוד אחד. אז זה השעון. מצד שמאל השעון, איפה שבעבר הייתה המשטרה, היה כשלה, כאן היה בית הסוהר, ולא משתנה מלון, שנה מלון מפואר ביותר. בדיוק שם הייתה המשטרה, זה היה כיסא. בדיוק. אנחנו... איפה היה בית הסוהר? בית הסוהר היה שם את עצמות. עכשיו כאן היה שוק סוען. אני אקריא לכם איזה שורה וחצי שדוד ילין ב-1990 ככה מתאר את האזור הזה. 1990 או 1890? לא, סליחה, 1900 בדיוק. ולפנינו השוק היותר רחב והיותר סוען שבעיר הוא שוק הירקות. בצדי הדרכים בתי קפה ערביים אפלים ורחבי ידיים, והם המלאים אנשים המשיגים על פי רוב את גבול רשות ערבים, ויושבים להם כנופיות כנופיות באמצע הרחוב על השרפרפים הנמוכים ומבעבעים בנרגילותיהם, כלומר בנרגילה שלהם. איזה יום? והטור השני לפניהם מוכרי הירקות היושבים לכל הדעות באמצע הרחוב וסחורתיהם לפניהם, ופיהם לא יכלו מהכריז בקולי קולות על טיב סחורתם וטובה, וטובתה. והכפריות בנשי החיל יושבות על הארץ ומתקוטטות עם הקונים על רבע פרוטה. כלומר, כאן היה שער העיר, כאן היה השוק הראשי של העיר. אנחנו ניכנס עכשיו לפעדי שוק הפשפשים, אני אראה לכם ככה שתי נקודות. זה התחנה המרכזית בעצם של יפו, מכאן עלו לירושלים או לפתח תקווה.
ניכנס לשוק היווני, ובואו נראה מה נספיק. אני רוצה להראות לכם את המשרד הארץ הסטיילי, שאני חושב שזה חשוב, של רופין, את הסריה, ונראה אם נספיק גם להגיע למתחם התחנה. בואו נשאיר, נגיע עד הפינה הבאה. השלישים הפך להיות מוסד מאוד טרנדי, כמו שוק מחנה-יהודה של האוכל בירושלים. כולם מגיעים לשוק הפשפשים, ויש כאן חפצים שנראים לנו, לחלקנו אולי, כמו דברים לפח, ומוכרים אותם בהמון המון כסף לכל מיני חבר'ה חדשים, כי זה וינטג' וזה כאלה. יש לנו בתי קפה, ויש כאן מסעדות, ובערב יש כאן צנה של חברים וחיי לילה. שוק די עומד, וגם די מוצלח. כמו שנפתחו כאן מלונות בוטיק, אבל בתקופה, תקופת העליות, כאן הייתה התחנה המרכזית, ואחרי שהגיעו לנמל יפו והמתינו לילה, לעתים, הגיעו לכאן, ומכאן יצאו העגלות בדרך כלל לירושלים, מי שירצה, או לפתח תקווה, אפשרות, או לכל מקום אחר. כאן היה, קרא איזה, מרכז העשייה הציונית. כאן זה היה כיכר השוק, כיכר העיר, כיכר ארץ ישראל. כל העולם הגיעו לכאן כתחנה הראשונה, ומכאן המשיכו את דרכם. אין לנו ספר. כאן, אתם רואים כאן את הבניין הזה עם הקשתות, זה היה החן, אחד מאוד זול, כי לעולים לעתים לא היה ככה ב... מנולי. חן מנולי, בדיוק. זה המקום. חן מנולי. מנולי. כאן היה החן, כאן הם נפגשו. ואני כן אספר לכם שעד 1867 הדרך לירושלים לא הייתה אווירה לעגלות. תבינים, הארץ הזו הייתה נכשלת. היה דרך, קטנה, חמור, סוס, פרד. זה מה שהאפשרות היחידה להגיע לירושלים. שהגיע הקיסר פרנס יוזף. אחרי שהוא ביקר בפתיחת תעלת סואץ, הגיע לארץ, ועבורו סללו דרך לעגלות. הדרך הייתה משובשת ונוראית, ויש כאן מקור מדהים, מצחיק נורא, על טיב הדרך. אנשים הגיעו לכאן ורצו להמשיך לירושלים, ויש כאן סיפור על עגלון בשם חיים שרצר. כך שמו, ומספרים עליו. בימים ההם עדיין לא היו הדרכים בארץ ישראל ראויות למסע עגלות. אף אמרו עליו, על חיים שרצר, הוא היה לו עגלה, הוא היה עגלון, הייתה לו עגלה, אז הוא ככה היו מספרים עליו. במעלה הר היה אומר ליושבים בעגלתו, יכבדו ורדו, משום צער בעלי חיים. במורד היה אומר להם, עצתי שתרדו, משום חשש סכנה. ובמישור היה אומר להם, לו בקולי תשמעו, תרדו ותטיילו, לשם תענו. ובאמת הנסיעה לקחה יומן. אז זה הסיפור של העגלות שהגיעו לירושלים. באלף... תחדש לנו. 1856 ההתיישבות האמריקאית. הם התחילו, הבנתי, סליחה. אחד מהם שהיה די אופוזיציונר לראש הקבוצה, היה אופוזיציונר לו, הוא בעצם פתח את הדרך לדיליג'נסים. נכון. ואגב, החברה שהכי גדולה לתחבורה ולזה נמצאת באנגליה, קוק. נכון, חברת הנסיעות. על שם היהודי, הגוי הזה שפתח פה את הדרך לירושלים. אז זהו, נכון, יש כאן באמת מלחמה במחקר בכלל. תחזור לזה, כן. אוקיי, סליחה, אז באמת היו כאן קהילה של אמריקאים, קצת אימונים. היה להם כומר בשם אדאמס, מדבר שהוא קצת היה שיכור, אבל לא משנה, הם הגיעו לכאן, הם ישבו במושבה אמריקאית. ויש ויכוח ענק מי התחיל את כל הסיפור באמת של הדרך, מי בנה את הדרך, מי היה הראשון שהפעיל קו רציף לירושלים, מגלות. ובאמת לקראת ביקור ויליאם השני שיפצו את הדרך ב-1898, הרצל בא לפגוש אותו כאן, ושיפצו את הדרך ככה בצורה יותר משמעותית, ומאז הדרך היא באמת הייתה בסדר אחרי הביקור של הקיסר ויליאם השני ב-1898. ונכון, אמר כאן האדון, ישראל, שחברת הנסיעות קוק, ישראל, שחברת הנסיעות קוק היא זו שארגנה את הטיול ואת המסע של ויליאם השני. הייתה חברת נסיעות, היא הקימה לוויליאם מחנות בדרך,
את האוהלים ברחוב הנביאים. את האוהלים ברחוב הנביאים, הביאו באמת ספות וכולי. ככה סיפור גדול. אני רוצה לספר לכם כאן משהו גם, ככה שזה קצת קשור אלינו. ויש כאן חבר'ה מפתח תקווה, אמרתי ש... אני אקריא לכם משהו בפתח תקווה כי זה נחמד. מסופר שבכל דיליג'אנס היו רק 9 מקומות. ורצו למכור. מה היה הסטארט-אפ? איך ככה זה? אמרו שאם אתה תיסע איתי, נארגן לך נסיעה לפתח תקווה, כולל מניין לתפילה. אז יצאו שני דיליג'אנסים ביחד בשביל שיהיה מניין. וזה הייתה הדרך, כמו שהיום אומרים, למכור בזול. אתם תבואו איתי ואנחנו תקבלו גם מניין. ככה מסופר על החבר'ה שהבטיחו מניינים מתפילה ממנחה צהריים, מנחה בנסיעה צהריים. הנסיעה ערכה רק 2.5 שעות לפתח תקווה, לא כל כך נורא. נסיעה כולל מניין. קצת פחות מה שהיום. קצת פחות, כן. נסיעה כולל מניין לתפילה. טוב חברים, אנחנו עכשיו נכנסים לכיוון השוק היווני, ומשם נצא, נדבר כמה מילים, נגיע למשרד הארץ ישראלי, ונציץ אולי לסריה החדשה, ואני לא בטוח שנוכל להגיע למתחם התחנה. זה נשמור את זה לסיור אחר, שנעשה סיור תל אביב. אם ירצה השם. נעשה את התחנה ואת המושבה האמריקאית. אורתודוקסים, חוץ מזה שיש להם המון המון נכסים בארץ, אתם יודעים שרחביה, אולי גם הכנסת, בכל מקרה הם בנו כאן שוק בתחילת המאה ה-20, שוק היווני, גם הם בנו נגיד שוק ברובע הנוצרי, מי שמכיר שם מחוץ לכנסת הקבר, זה גם שוק שהם בנו. ומי שיסתכל טוב ויהיה אחד עין, ויעזור לי גם למצוא סמל הטאפוס. הטאפוס זה הלוגו של היוונים אורתודוקסים. הסמל הזה הוא מסמל אגודה שנקראת שומרי הקבר הקדוש. זה אגודה מסדר שקשור ליוונים אורתודוקסים. דוגמה, גם הקתולים, יש את הפרנסיסקנים שהם מסתובבים כאן, והם שומרים על האדמה הקדושה. סליחה? האדמה הקדושה. הפרנסיסקנים, כן, ששומרים, נכון, על המקומות הקדושים. מטעם הקתולים, אז אחוות הקבר הקדוש, שהסמל שלה זה הטאפוס, הם אחראים על באמת על המקומות הקדושים בארץ ישראל מטעם היוונים האורתודוקסים, ואנחנו נמצא את הסמל שלהם, ואני כן מציע לכם בהרבה מקומות בארץ, מחסו את הסמל, כי באמת יש להם נכסים, איך הוא נראה, כמו D ו-O כזה באמצע. אנחנו נסתכל ואנחנו נמצא את זה, אם נמצא, שלא נמחק. אנחנו נבנות מבנה גדול יותר, חוץ לחומות ומדוק את הסריה. למה זה משוחזר ולא בנוי? כי... בדיוק, הייתה כאן פעולה, שומרים אמיצה, שומרים... של הלכי. של הלכי, ברביעי לינואר 1948, הם החדירו לכאן מכונית תופת בעורמה. כזו עורמה, זה פשוט היה מדהים, הם הגיעו במסעית, וכנראה כאילו שתפוזים, הכנו כזה במקום של פריקה וטעינה, וירדו בענון של אנטיות ככה, עוד מתחו את הבד מאחורה להראות שכאילו ככה הכל בסדר, הדליקו את הפתיל, נעלמו לכיוון אבו כביר, והסריה פוצצה 70 הרוגים, מתוכם ראשי הכנופיות ביפו. אנחנו בעיצומה של מלחמת השחרור, ובאמת המקום הזה ככה היה הבטן הרכה של הכנופיות. הפיצוץ הזה, כך אומרים, בינואר 48. עכשיו, הפיצוץ הזה אומרים שהוא הוביל בהמשך להצלחה של מבצע חמץ, שזה היה המבצע של האצ"ל וההגנה לשחרור יפו. אבל הפיצוץ הזה באמת ככה נתן איזה מומנטום וממש זעזע את האזור. באמת זעזע, פעולה מוצלחת של האצ"ל. של הלכת, סליחה, האצ"ל זה זה. עכשיו, מי שהכניס את הפצצה, זה משוחזר, זה מודרני, זה היה כאן. מי שהיה אחד מלוחמי הלח"י, הוא בשם אברהם כהן, הוא היה לו גם חלום, שלא התגשם, להכניס מכונית תופת לקסבה של שכם. והוא הכניס את המכונית תופת, אבל תפסו אותו, ועינו אותו, ונגמר.
בכל מקרה, הוא היה בחור אמיץ, וכאן באמת הסירה פוצצה. מה אני אגיד? היום יש כאן שחזור. אבל המלחמה הייתה מלחמה עקובה מדם. באמת, מלחמה קשה. ערבים עלו על מסגד חסן בק, צלפו על תל אביב. באמת, היה כאן מלחמה לא קלה, שמבצע חמץ, אפריל, מרץ, עד שהקנייה הסופית הייתה בתחילת מאי. וזהו, יפו שוחררה, רוב התושבים עזבו, נשארו כאן כ-3,000 תושבים, ערבים, כך אומרים העומדנים, והשאר ברחו, לקחו סירות, ושטו בעיקר לעזה. בכל מקרה, מהאוכלוסייה של 3,000 איש, היום יש אוכלוסייה די משמעותית, 40% מתושבי יפו היום ערבים. ככה, עוד פעם, הכל כאן זה ערב. טוב חברים, אנחנו נלך כאן ברחוב דוד עוזיאל, אני אראה לכם את המשרד הארץ ישראלי כי זה באמת מקום משמעותי מאוד. וזהו, שם נסיים. אנחנו נתפזר פה, אבל ממש בית מספר 17 ממתין לנו. הדו קומתי בדיוק. בקומה השנייה היה המשרד הארץ ישראלי. מה זה המשרד הארץ ישראלי? בעקבות משבר אוגנדה, שתי קולות בציונות, זרם מעשים וזרם שמכונה שמדינאי יותר, באמת שילכו בצורה מדינית, לרחבי עתיד צ'ארטר, והזרם השני היה זרם מעשי, צריך להגיע לארץ ישראל ולהתחיל להתיישב. זרם מעשי ככה, הדבר היה בעל השפעה רבה יותר, והחלט לפתוח משרד בארץ ישראל. התנועה הציונית תפתח משרד נציגות בארץ ישראל. אז ב-1907 תכנית את המשרד, בראש המשרד אומר דוקטור ארתור רובין, הוא כבר היה בארץ חודשיים, אני לא יודע ככה, אציג לכם את הקטע שהוא מדבר על זה. הוא פותח כאן את המשרד, והמשרד הופך להיות כמו החמ"ל באמת של התנועה הציונית כאן בארץ. כאן היו מחלקים עבודות, וכאן בעצם כל הפעילות, הזרמת הכספים, היוזמות, הכל היה עובר דרך המשרד הארץ ישראלי. אני כן אגיד כמה אנקדוטות. כאן הוחלט להקים את החוות החקלאיות, לדוגמה כנרת ובן שמן. כאן הוחלט על רכישת מבנה בצלאל. נציגות קק"ל, כאן. כל התמיכה במרחביה או בדגניה לפני, גם כאן. הכל באמת יצא מכאן. תחנה אולי הראשונה של העולים שהגיעו לארץ. בהנהלת דוקטור רובין, מומן שהוא היה יקה, הוא היה ככה מאוד דייקן. ואני אקריא לכם איזה קטע, אני חושב שרלוונטי עד היום, מאוד, מאוד מרשים. אני אקריא לכם קטע, קטע שדוקטור רובין כותב. דוקטור רובין אמרנו שהוא היה חודשיים לפני שנשלח המשרד, הוא היה כאן בביקור, והוא כותב קטע מרתק שאני חושב שהוא רלוונטי להיום, אני אגיד לכם כך, רלוונטי דווקא היום. אז הוא אומר כך, כוונתי להשתקע בארץ, שקודם לנסיעתי הייתה רופפת עדיין, כלומר ההחלטה הוא עדיין לא, לפני שהוא נסע הוא עדיין היה יצבט. עמדתי על טבעה של הארץ ועל טבעם של אוכלוסייתה, ואף שמצאתי דגימות הרבה, אמרנו שהארץ הייתה ארץ מכשלת, ארץ באמת חרבה, סבור הייתי בכל זאת שפעולת התיישבות רחבה היא בגדר האפשר. עניין זה כבש את ליבי. אמנם, בגרמניה נשקפו לי סיכויים גדולים בתחום הכלכלה או המשפטי, או במקצוע ההוראה באוניברסיטה. אך נדמה היה לי שאף אם מחולל גדולות ונצורות, יהיה תמיד מוחזק, נוכרי ובזוי על הבריות, ולא כן בארץ ישראל. ששם, קיבלתי, אהיה כאחד מן הציבור ואוכל לעבוד עמו בלב שלם. זה דוקטור ארתור רובין באמת שיועד לגדולות, היה בחור
ב-1909. הוא הגיע כמה חודשים לפני של המשרד, והוא החליט להשתקע בארץ למרות שהיה פוטנציאל גדול בגרמניה. והוא פתח את הארץ במשרד בהצלחה רבה. יש גם, יש להזכיר את סגנו, את ההון, שהוא שתיהם ככה ננו את המשרד ביד רמה. והימים הראשונים שאנשים הגיעו לכאן, באמת הגיעו לארץ חרבה, בעלי חזון, והחליטו שהם הולכים על כל הקופה. ומדהים, מה אני אגיד לכם, מפעל שאם אתה מבין מה שהיה אז ואתה רואה מה שיש היום, אתם צריכים להעריך. באמת, כל יום שאנחנו קמים בבוקר צריך להעריך, למרות שפעמים דברים כבר נראים טריוויאליים. לא מזמן הייתי בירדן ואנחנו ממש חוצים את הגבול ואתה רואה באמת שממה. ובאמת מה שקורה כאן בארץ זה יוצא דופן. אני כן מקווה שביום מן הימים ישפצו כאן את הבית וככה ישחזרו אותו ויעשו יפה, כמו שאמרנו, בית הרב קוק עדיין מוזנף. איזה בית אתה מתכוון? הבית הדו-קומתי, המשרד היה שם, בבית המואר. שם? כן, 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 שם, איפה שהמרפסת. ממש שם. מה יש היום? מה יש שם, אני לא יודע, בטח גרים שם. יוסי, איזה בלון קאפליץ שם? כן, כן, כן. רציתי לעשות את זה מהאור, שהכניסה לעניין הזה היא אחת הכי המפוארות שישנם בארץ. אנחנו נחזור. תראו את המבנה הזה, הכניסה הזאת, זה משהו... משהו מדהים. מה אתה אומר? ישראל אומר להסתכל על הכניסה, כי זה באמת כניסה מפוארת. באמת כניסה מזנח. טוב, חברים טובים. אז אנחנו עכשיו, הבחור עם המכשירים יבוא לאסוף אותם מאזור השרון. אנחנו נאסוף אותם פה. נאסוף אותם פה? כן. מצוין. מי שרוצה את אזור השרון, אז זה ממש שם. מי שרוצה יכול... רגע, תפילת ערבית. תפילת ערבית מתקיימת כאן. את המכשירים אליי. חברים. לא, נעשה בכיכר. חברים, ערבית פה. חברים, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שנתראה בסיורים נוספים. היה לי באמת לעונג וכיף גדול, ותודה רבה לעמית, לגלית, לאילן, לכל העוסקים במלאכה החשובה, באמת. תודה רבה. יישר כוח לכם. תודה רבה ליוסי.